לילה טוב, כתבי הרב, אורות הקודש זה לא הספר שאנחנו לומדים, כי אם הספר ראש מילין האותיות האות עין אות קשה דווקא לי, למרות שזה האות הראשונה של השם שלי, אבל זה הפיצוח שנראה לי הבנתי מפה. הציורים והמושגים אחרי היסגרם בתחומם וחוגם, הוא מרמז לאות הקודמת שהיא סמך עיינו בה, אם אתם רוצים להבין בדיוק, שיש לה צורה של משהו סגור, אחרי היא סמכם בשמיכה חזקה בגבולי מהותם, כי דיברנו על זה שנצרכת איזושהי שמיכה של הדברים, והשמיכה היא דווקא על ידי סגירה בתוך גבול, הצמצום, הצמצום המצמיח. הם מוציאים אז את אבקת אורם אל הפועל, אז אחרי שהדברים עומדים כמו שצריך, נסמכים כמו שצריך, הם מתחילים להאיר, ואז יש מה לראות. אז העין הרואה יוצאה ממחבואה, ולכן מופיעה פה פתאום הראות עין. והראייה בכל גווניה מתחילה לפעול את פעולתה. ועכשיו אנחנו נכנסים לצורת העין, שטף החיים אשר בהוו, עוז ההגנה וכוח הקרב אשר בהזין אינם מתחברים פה בשורשם האידיאלי המחשבתי. אני לא מדבר, הוא מדבר על זה שבכתיבת סתם הצורה של עין זה וו, זין ואיזשהו קו מלמטה. זה בעצם הקרי האותיות הרבה פעמים מורכבות מאותיות יותר שורשיות כאילו. א' זה י' למעלה, י' למטה, ו' באמצע וכו' וכו'. אז גם עין זה בעצם יש שם ו' וז' ועין ואיזשהו קו כזה למטה, קרש למטה. אז נראה, אז שטף החיים אשר בו', וו' מסמל צינור, שפע שיורד מלמעלה למטה, אז לכן זה שטף החיים. נסתם את זה מאמר גם כשלמדו את האות וו. שטף החיים אשר בהוו, עוז ההגנה וכוח הקרב אשר בהזין. הזין הוא כלי זין, הוא כלי מלחמה, הוא כלי נשק. הרבה פעמים כבר באותיות, כבר אפילו האותיות, עד האותיות, אפילו באותיות שעד כאן, כבר כמה פעמים אני חושב התגלה את העניין הזה שהאות זין מופיעה בתור איזשהו כלי נשק שם, בתוך איזושהי מלחמה שצריך לעשות נגד כוחות מנגדים לקדושה, נגיד ככה. אז הוו והזין, שטף החיים וכוח הקרב, אינם מתחברים פה בשורשם האידיאלי המחשבתי, רק בבסיס המעשי המגמתי, על מה הוא מדבר, על זה שהוו והזין, שני הקווים האלה של העין, אז למעלה הם פתוחים, הם לא מתחברים למעלה, הם מתחברים למטה, באמת סמוך לקרש הזה שלמטה. אבל למעלה הם לא מתחברים, אז זה אומר שכאילו הם לא מתחברים בשורשם האידיאלי המחשבתי שזה למעלה, אלא דווקא למטה, רק אלא בבסיס המעשי המגמתי. לכן זו הצורה של האות הזו. יש פה איזה שני כוחות שנפגשים רק ודווקא ביציאה שלהם לפועל. למעשה, במעשה, בחומר, בבחינה התחתונה דווקא. לא יודע יותר מזה מה לדעת כרגע. השלילה שהיא זורה את כל ההשפעות החיצוניות, את כל ההופעות המטשטשות את הבירור המפורט של הנושאים הרצוניים והשכליים בכל דיוקי אופיים ביסוד זינה ומלחמתה מצד האחד. פה זה משפט ארוך מאוד, נדבר. הבחינה הזאת של לוחמת, שהעניין שלה שהוא שולל, הוא כוח מלחמתי. שנלחם נגד השפעות חיצוניות שהוא אומר פה, נגד הופעות מטשטשות את הבירור המפורט. זה התפקיד של הזין הזאת, שהיא כנראה הימנית. אז היא... ומצד השני, האופנה, אני חושב, החיובית של המציאות והישות, שזה הוו, אמרנו זה שטף החיים,
ששניהם מוצאים בסיס לרגליהם בהגבלה תחומית שמעבר התחתיתי, למנוע את המחשקים לעכב את הירידה, את ההשתקעות בתהום הטוב והכיליון, בתהום ההתפזרות והאבקיות. כבר כמה פעמים ראינו פה בספר הזה שהרצפה של האותיות, מפרט האותיות שיש למטה, להם למטה קרש, כמו ב' למשל, או כף, שיש להם איזשהו משהו, זה כאילו המתחת לאותיות זה באמת צלילה לעומק, זה התאומות, זה המקומות של החושך. וכאילו זה של האות יש קורה תחתונה, זה הרבה פעמים מרמז על זה שהיא לא, שיש פה איזו מניעה מלגשת, מלרדת יותר מדי למוך, מליפול למטה. יש משהו שמחזיק, וזה מצורתו של העין, יש פה איזה כאילו איזה מין כף כזאת שמחזיקה, כף יד כזאת כאילו שמחזיקה את הוו והזין מעליה, ומונעת איזה נפילה לתאומות. אז זה המשפט הארוך הזה. נקרא אותו עוד פעם. השלילה שהיא זורה את כל ההשפעות החיצוניות, את כל ההופעות המטשטשות, את הבירור המפורט של הנושאים הרצוניים והשכליים בכל דיוקי אופיים, ביסוד זינה ומלחמתה מצד האחד, זה העוד זין. ומצד השני, האופנה החיובית של המציאות והישות ששניהם מוצאים בסיס לרגליהם בהגבלה התחומית שמעבר התחתיתי, זה הוו, ויחד עם הזין, שניהם בעצם יושבים על הקורה התחתונה, הגבלה התחומית שמעבר התחתיתי, למנוע את המחשקים, שם למטה יש חושך. מזכיר אותך את החושך של, קראו לו, של אוריאל אופק? מי כתב את הספר הילדים הזה? למנוע את המחשקים, לעכב את הירידה, את ההשתקעות בתהום התוהו והכיליון, בתהום ההתפזרות והאבקיות, יש שם ממש מתחת לאותיות, לא ידעתם, וואו. תהום פעורה מתחת. מזל שהאותיות מחזיקות ולא נופלות למטה. כל זה, המניעה הזו של ליפול לתוך למטה, ליפול מטה, הם הגורמים בתופעת כוח העין לצאת לפעולה. לא יודע בדיוק למה, אבל כאילו כוח הראייה בא דווקא משלילת הנפילה לתאומות, לתאומות האלה של הכיליון ותוהו. אני רוצה להגיד משהו ככה שהוא לא כותב פה, אבל אני חושב שהוא כן שייך, וזה שכוח הראייה הוא הרי באמת אחד הכוחות הכי כפולים שיש לנו, כאילו יש את העניין הזה שהעין רואה רק את החיצוניות, להבדיל באמת מהשמיעה ששמע ישראל דווקא בעצימת העיניים, והשמיעה שיכולה לשמוע גם מאחורי הקיר וגם מה שנסתר. מצד שני, הראייה ללא ספק היא החוש הכי גבוה והכי מפותח, הוא הכי עליון בראש, קודם עיניים, אחר כך אוזניים, אחר כך חותם ואחר כך פה, אבל העיניים הם בעצם הם הכי, הכי גבוהות בשום מקום. והם באמת קשורות לבתחזנה עינינו, קשורות לאוריתם אותו, קשורות לדברים הכי גבוהים, לחיזיון נבואי. כאילו יש איזה חרב פיפיות כזו, שזה יכול ליפול הכי נמוך לשבירה הכי גדולה, שבירת הכלים שטיפלי אריזה להמון קשור, יש המון עניין שקשורים שם לעיניים, אורות העיניים. ומצד שני, זה דווקא מה של העתיד לבוא, ותחזן עינינו, ושהוא הכי מתוקן, ושפשוט, והיו עיניך רואות את מוריך. חיזיון, ראיית האלוקות כביכול. קיצור, אז יש פה בעין איזה משהו שהוא יכול להיות קשור לנפילה גדולה, וכנראה מה שגורם לכוח העין לצאת לפעולה זה שיש את השמירה הזאת שמנפילה יותר מדי נמוך, משהו כזה. יש משהו בעין טעון ומסוכן, כאילו הם הגורמים לתופעת כוח העין לצאת לפעולה, והראייה הכללית את כל היא רואה אל הרואי, ציטוט מהתורה כמובן, הכל מוצג בכל הדיוק, בכל העמדה והחטיביות, לא תשיג יד הכיליון לכחד את הראייה הבהירה הכוללת, שכל הפרטים בחיים חיים איתנים ונוצצים בעושר בעיקותם. כלומר, יש פה איזו הבטחה, אולי באמת כמו שאמרתי, שהראייה הזאת הכללית, הסופית, הבהירה הכוללת על העתיד לבוא הזו, סוף סוף יש לה איזה שמירה כזו
שהיא תהיה בסוף, ותחזינה עינינו, בסוף אנחנו נראה, לא יעזור כלום. וזהו, וזה הצורה של הדבר הזה, שני הקווים האלה של העין יושבים על איזשהו מין קורה תחתונה כזאת שמונעת מהנפילה למטה. ממש מתאים. היה טוב.